הלו. יו. ברוך השם. יו יו, הם דויחו בבקשה. שלום, שמי ניצנה בן נחסין, היום ה-11 לשמיני 11. וואו, אני מראיינת את כבוד הרב נחום כהן. איתנו על הסט ירון ויינשטיין, הצלם, המקליט אלי טרגון ואלונה בס, המפיקה. תודה רבה. אז כבוד הרב, אנחנו פה איתך בטיול. איפה המקום הראשון שאתה רוצה לקחת אותנו? פה בבית הכנסת חורבה, פה היה תלמוד תורה עץ חיים. ופה למדנו בחדר. כן? כן, למדנו עד... אז זה היה לפני פורים, תש"ח, 48. הרבי שלנו היה הרב משה חיים חשין. הוא היה הרבי שלנו והוא היה גר בעיר. לפני פורים כבר לא היו יכולים לבוא מהעיר לפה, אז הוא ביקש מאבא שלו, רבן וולף חשן, שקראו לו, שהוא ילמד איתנו, היינו 12 ילדים בכיתה, אז הוא אמר, במקום לבוא מבתי מחסה לפה, אז בוא תבוא אלינו הביתה, שהילדים יבואו הביתה. באנו אליו הביתה ללמוד, והיה למחרת מפורים, נכנסו שני אנגלים ובאמצע לימוד ירו עליו, והיה לו בת גם כן שבועיים ירו עליו, הוא צעק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, יצא נשמתו, ואחר כך ירו על הבת. אתה רוצה אולי לספר לנו על הסיפור הזה במקום שזה קרה? במקום, נראה אם זה עוד נמצא שם, נראה שם. והוא שכב על הרצפה, ואנחנו היינו ילדים מבועלים ולא ידענו מה לעשות פה. בן כמה היית? אני הייתי עד בגיל 6.5, קרוב ל-7. מה כשזה קרה, שאנשים נכנסו, מה חשבתם? לא ידענו. לא ידענו, היינו ילדים קטנים, מה ידעו? נס שיצאנו בחיים, אבל יכלו לרוב אותנו גם כן. מי שמר עליהם? היה שמירה עליונה. בשעתיים שכבנו בפחד, לא, עד שאדם אחד נכנס, אמר, מה קרה פה? ואני זוכר אחרי זה כמה ימים שלא שמעתי ולא ראיתי, מרוב פחד. אבא שלי אמר לי שלא דיברת מפחד. זה מה שעברו, וזה היה אחרי פורים. אחר כך התחילו פה את ההפגזות, ואנחנו יצאנו האחרונים מעיר העתיקה. כן. אבל בוא נתחיל מהחיים שלך פה. אני נולדתי. בוא נתחיל, בוא נלך לאזור של איפה שאתה למדת. קודם כל פה למדנו, בוא נראה לכם פה. אפשר לראות מפה, בוא נראה לכם מפה. פה היה החדר שלנו, פה אני זוכר. בו תלמוד תורה עץ חיים, פה זה היה למעלה. בוא נצא קצת לשמש, רק פשוט, כי... כן. אז איפה היה? כן, פה היה החדר. התפללנו בבית הכנסת תפארת ישראל. כן? על שם האדמו"ר מרוז'ין. שם היה מקום תפילה שלנו, כי אנחנו שייכים לחסידות רוז'ין. אז אנחנו תכף נגיע, אני מאוד אשמח שנלך באמת לפי... נלך לבית הכנסת, תראה לכם. אבל בוא נלך קודם פה ונדבר קצת על הלימודים שהיו לך. אני נולדתי בהדסה הר הצופים. היינו גרים בעיר העתיקה, ושם נולדתי, ואחר כך הביאו לי. והדוד שלי סיפר לי שלילה לפני הברית לא היה לנו עגלה. שמו אותי על שני כיסאות. לילה לפני הברית נפלתי מהכיסאות. חשבו שכבר לא יכולים לעשות את הברית. היה פחד נורא, נפלתי מעל הכיסאות. לא היה לנו עגלה, לא היה מיטת תינוק. היינו עניים ואביונים. אבל מה שכן היה לנו, אמונה וביטחון בשם. זה לא עזב אותנו. שאבתי שאבא שלי היה שבי בעבר הירדן, 9 חודשים. 9, והאימא הייתה לבד, עם 6 ילדים. שזה לא יאומן.
אם אנחנו, שוב, אני רוצה פשוט להתבקד בזמן שאתה נולדת, באזור של הזמן שאתה נולדת. נו. מנדה עוזר לך? בזמן שנולדתי. בזמן שנולדתי, התחלת לספר על מה שקרה עם הכיסא. בואו נכנס לשם אולי, ואז אם יצל והמתגרון, זה בסדר. אז התחלנו לדבר על... בזמן שנולדתי, אז אני לא יודע רק מה שסיפרו לי. אני זוכר בגיל 3 שלקחו אותי למירון אצל רבי שמעון בר יוחאי לעשות לי פאות. נסעתי עם הרכבת עד חיפה, הצמח לקח לנו 3 ימים עד שהגענו לטאנל לעיקר רבי שמעון בר יוחאי, שאנחנו עד היום קשורים אליו, כי הסבות שלנו באו מצוות. אנחנו 5 דורות בארץ. הנינים שלי כבר 8 דורות. כשאתה אומר, אנחנו נסענו, מי נסע איתך? הסבתא ואבא, האמא לא, כי היה לה 3 ילדים בבית, אז היא לא נסעה. אז זוכר את הנסיעה הזאת, בגיל 3 אני זוכר כמו עכשיו. ומה עשו כשהגעת למירון? את לא הייתם אף פעם במירון. במירון זה משהו מיוחד, זה מקום שההילולה של רבי שמעון, ורבנו הארי הקדוש, הוא הרדיר לנו את הנושא של חלקה, לעשות פאות לילד שהוא הגיע לגיל 3. אז לקחו אותי מאז, אנחנו קשורים למירון, שכל, לא כל שנה אני נוסע, אני כל חודש נוסע, כל ערב ראש חודש. לכותל המערבי אני בא כל יום. אתה יכול לתאר לי מה היה בתוך הטקס הזה? בתוך הטקס היה, היה ריקודים, בר יוחאי, שאו, עומר הבקיבר. זה היה התרוממות, זה היה קהל כמו היום, כמה היו אז. היום יש בלי עין הרע כמה מאות, לא כמה מאות, מאות אלפים, זאת אומרת, כן. היה שנה מוש, היה 400,000. אז היה 100-200 איש, כמה היו אז. אבל היה התרוממות מאוד גבוהה. וזה היא שהרדירו לילדים את העניין של פאות, והכל בא מהקבלה שקיבלנו על עצמנו. ואני ברוך השם גם כן נסעתי עם 11 בנים שיש לי, נסעתי גם כן לעשות להם פאות במירון. את הבנות לא צריכים לעשות פאות, אבל את הבנים, עשיתי. אבל בטקס שלך בתור ילד, אתה זוכר ריקודים? מי רקד? מי היה שם? אנשים זקנים, את הצורות בדיוק בגיל 3 זה אני לא, אבל זוכר את המאורה הזאת, אני זוכר בדיוק. ואתה זוכר מה עשו לך? עשו לי, הורידו לי את השערות. היה ספר במקום, בחצר, והספר הזה סיפר גם כן את הילדים שלי. הוא כבר היה מבוגר, ואני ספר במקום, בחצר של הרב שמעון בר יוחאי. וזה זה כבר, זה היה, אני אומר היום בדורנו, זה התענוג שמעדרים לילדים. זה חוויה, חוויה של חלקה, שעושים פאות. אחר כך יש חוויה שבגיל 5 מתחילים ללמוד חומש. מה היה החוויה של החומש? חומש, לא, מתחילים ללמוד חומש. מדברים על זה הרבה לפני זה, ומלבשים באותו יום את הילד יפה, נקי, מסודר. הולכים להתחיל ללמוד חומש. בגיל 5 למקרא, היום זה עושים את זה מאוד חוויה. היום לובשים את הילדים כתרים, אצלנו עוד לא היה את הסיפור הזה. אבל ההכנה והשמחת חיים, קנו לי חומש חדש, יפה. התחלנו בראשית, היה שמחה גדולה בבית, כולנו שמחו, כל הבית, הסבות והסבתות, וכל המשפחה באו להגיד, שמעתם, נוחמקה התחיל חומש, וחוויה כזאת, וזה לא, לא פשוט, ואתה הולך להיות תלמיד חכם גדול, אתה תהיה צדיק, ומחדירים לילדים את התענוג הזה.
זה נקרא בגיל אחר כך. ואתה קיבלת חומש לבני שלך? קנו לי, בפורש, ההורים קנו לי חומש, ועד היום אני חושב שיש לי את החומש הזה, כי זה היה כל כך חביב אצלי, כל כך חשוב החומש, שלא יכלתי ל... האמא מספרת שהלכת לישון עם החומש. לא יכלת מרוב אהבה לתורה הזאת. אתה זוכר איך החומש הזאת הייתה נראה? כן, בדיוק, אני זוכר את זה כמו עכשיו. תתאר לנו את זה. זה היה כמו אבנים קטנים על החומש, דוגמה לכותל המערבי. שזה אותו הדבר. זה היה אחר כך, הלאה להתחיל ללמוד משניות. ואיפה אתה למדת חומש? פה, בחדר למעלה. כן, בואי איתך. אתה זוכר איך את השיעור הראשון? כן, בטח. תתאר לנו את השיעור הראשון. מי היה מורה? הרבי היה מורה חיים חשן. הוא היה מורה, היה לו מקל על השולחן. כשהיה נותן מכה על השולחן, היו צריכים להיות שקט. כשהיה עושה עם האצבע, על החומש, כל ילד היה צריך לשים את האצבע, בדיוק את, את הפסוק, ולשחזר את זה, לחזור על זה עוד פעם. כשהרב עשה ככה, כולם ביחד, כשעשה ככה, זה רק שתיים, שתיים. היה אווירה מאוד יפה, זה היה תענוג. אהבנו ללכת לחדר, הייתה אהבה. בהפסקה היינו משחקים, הילדים היו משחקים. עד היום הילדים שלמדו איתי בחדר הנחת כמו אחים שפוגשים אחד את השני. כל מקום. אז מה, אתה יכול לזכור איזה דבר, איך לימדתם בחדר? כאילו, איך הייתה מסודרת הכיתה? היה כמו חטא. חטא, הרבי היה לו בשולחן מיוחד. וביום שישי הרבי למד איתנו שיר השירים וסיפורים על פרשת השבוע. סיפורי צדיקים שהילד בא בלילה, הוא יושב עם ההורים בשולחן, יש לו מה לדבר, יש לו מה לספר. למשל, ירדירו לנו שהשבת קודש, שזה יום מיוחד. יום מיוחד, יושבים ביחד, וכל כך תענוג, לא רוצים לצאת מהבית. איך נתנו לכם את ההרגשה הזו? איך לימדו לכם? זה מילדות, קודם כל, האבא. שאבא נהנה, שאני, למשל, אני נהנה לשבת שבת שולחן, התענוג שלי, אני מרדיר את זה לילדים. אז הילדים אוהבים. למשל, דוגמה, אין דבר כזה שהילדים ידברו באמצע זמירות, שהאבא מדבר, שמישהו ידבר. ולמשל, דוגמה, קידוש, שאבא עושה קידוש. את מי הוא נותן הראשון אחרי הקידוש? האמא. הילדים צריכים לראות מה זה כבד את אביך ואת אמך. מי זאת האמא? האמא היא השפחה שלי? זה אשתי, האמא היא אשתי, אבל זאת האמא של הילדים. אז הילדים רואים את החינוך, איך שאבא מכבד את האימא, שזאת אשתו, אז הילדים מכבדים לזאת האימא שלהם. אז איך באמת, מה אתה למדת פה? אנחנו בחדר, אז בואו נתמקד במה שלמדת בחדר. למשל, את ההרדרה של כיבוד אב ואם. תן לך דוגמה. שהרבי דיבר איתנו שהמצוות בתורה, פרשת השבוע, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכו ימיך. כבד את אביך ואת אמך, ומצוות עשה דאורייתא. שהאימא אומרת לי משהו, אני צריך לשמוע בקולה. אסור להגיד לא, אין לי חשק, אני לא יכול. האימא. המצד שני, ההורים צריכים לדעת שלא מדברים יותר מדי, לא להכשיל את הילדים. לא להכשיל? למשל, אין לי חשק ללכת לישון. שהאימא לא תגיד, תלך לישון. אני לא רוצה. אז אם אני לא הולך לישון, אני מפיר את האימא. והדברים האלו צריכים מאוד מאוד זהירות משני הצדדים. וזה יחדירו אותנו בתוך החדר. משל דוגמה, שהתורה אומרת לנו, המרים יד על חברו. מה הוא נקרא? נקרא רשע. עד היום אני לא יודע איך מרים יד על השני. איך מה? מרימים יד על השני, שמישהו ייתן אגרוף, מישהו ייתן לי מכה. אבא שלי זכרונו לברכה היה אומר לי, כל גוי יכול להחזיר, החוכמה לא להחזיר. לא להזיר, לא במעשים ולא בדיבור. אפילו בדיבור, הלימוד של שמירת הפה. בחיים לא הוצאתי כללה מהפה. לא הוצאתי ניבול פה. לא נשבע, לא, לא, לא נדרים. למה? הפה צריך להיות קדוש. מאיפה קיבלו את זה? מתו ילדות. בתור ילדות יחדירו לנו שמירת הפה. הוא מקלל אותי, זה הבעיה שלו.
אני מוכרח להחזיר לו? אבא שלי היה אומר לי, אני לא רוצה שתהיה חייב כסף, אבל חייב דיבורים, לא אכפת לי אם תהיה חייב. לא מוכרחים להחזיר. דברים כאלו, זה בא מילדות. זה לא בא משנים, זקן עם לבן, אז מתחילים. איך אמר שלמה המלך, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יעשו ממנו. חנכים את הנער לפי הדרך שעכשיו שאתה מחנך אותו, וזה להחדיר את הילדים תענוג בחיים. לא קשיים, לא... אני אומר תמיד, שמירת שבת זה לא חובה. זה זכות. זה זכות. אם גוי שהוא רוצה לשבות שבת, אסור לו. זה רק מתנה לעם ישראל. וזה בא מהילדות. וכך אני מחנך את הילדים, את הנכדים, את הנינים. מה אתה יכול לתאר לי על הרב שלך, הרב חשיב? קודם כל הוא הוציא ספר גם כן על א' ב', כן, הוא היה מלמד מומחה. הוא היה נכנס לכל ילד, הוא הכיר את הילד. אלו, כמו שחז"ל אומרים, כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם שונות. אז לא כל ילד אותו הדבר. יש ילד שהוא נולד טוב. הוא נולד טוב, הוא לא עושה רע לאף אחד. יש ילד שהוא שובב. הוא אוהב להכות, הוא אוהב להרביץ. ומה עושים איתו? זה נקרא חינוך. וזו העבודה שלנו, לחנך את הילדים האלו. ומה שהיה אצלנו, שאהבנו את הרבי. את המוש חיים שחרשן, שלמדנו אצלו, אהבנו אותו. שאני זוכר ביטוי ילד שהיה לנו חתונה של בן דוד, וזה היה גם כן הדוד שלו, לא חשוב. תתי, תתי, הנה הרבי, הנה הרבי. זאת אומרת למה, מה? כי אהבנו אותו. אז שראינו אותו לא בתלמוד תורה, שראינו אותו במסגרת אחרת, אז קפצנו עליו. ומה הוא עשה לנו הרבי? נתן לי לטיפה. הפעם לא היה מה לתת. סוכריות לא היו לתת. טופי גם כן לא היה. היינו עניים, וזה שאני עומד פה עם הזקן, עם הפאות, אני מודה לקודש בו. כי ביטוי ילדות, סבלנו חרפת רב. האמא נתנה לפרוסת לחם, אז אחרי פה היה אלטה זלצר, היה לה פעם מכולת עם מחר דג מלוח. אז שמנו את הפרוסה בתוך החבית של הדג מלוח, שאין לי טעים, טעים לאכול. אני זוכר בטוח שהייתה כבר סקנה בקטמון, הלכתי לבקש מהסליחה אם זו הייתה גניבה ששמתי, היא אומרת, לא, לא, בסדר, זה היה בסדר. כי עשינו את זה בלי רשותה. שמנו את הלחם על דג מלוח. על דג מנוח של לנו תאבון לאכול. עשיתם את זה בתור ילדים או ההורים שלחו אותך לעשות? לא, חלילה. להפך, ההורים לא ידעו בזה אפילו. יכול להיות שמאבא יודע, היה יותר נסתירה, למה אתה עושה דבר? אסור. כי זה גם כן יחדירו לנו דבר שלא שלך, אסור לך לקחת. אסור זה גזל, גניבה. זה גם כן, זה בתור ילדות, יחדירו לנו את הדבר. אני לא יכול, אני לא מתגאה. יש פעם אדם, יש לו יצר, הוא מתגבר על היצר. אין לי יצר. אין לי יצר לקחת דבר שלא שייך לי. וגם כן בתור ילדות שהחדירו בנו. למשל, דוגמה שנאבד פרוסת לחם בחדר. אז הרבי הכריז של מי זה הפרוסה. אז הייתי יכול להגיד שלי, כי אני רעב, אני רוצה לאכול, אבל זה לא שלי. אז ככה זה הייתה בתור ילדות, החדירו לנו את כל הנקודות האלו. ועד שהתגלנו כבר, שהוציאו אותנו מעיר עתיקה, תשח, בהר סיון שם היינו שבת, בערב שבת קודש, ובא ליגיונרים, לקחו את האבא. אז האמא אמרה לה, ליגיונרים, האבא, אני לבד עם הילדים, ויש לי ילדה בת שבועיים, עכשיו פה במשגב לדח ילדה, האמא, ואין לה כוח לבד, לא עזר. סחבה אותנו לבד, מהר סיון ירדנו, והילדה נאבדה לנו בדרך, ואחר כך מי שבא, מצאנו ילדה, וברוך השם, היום כבר סבתא לנכדים שלה, ברוך השם, הילדה הזאת. אבל עברנו, הגענו לקטמון לבד, 9 חודשים היינו לבד, 3 חודשים הראשונים, לא ידענו אם האבא חי או לא.
אבל אחר כך... איפה הוא היה? בשבי, בעבר הירדן. אחר כך שהוא הגיע... למה לקחו את אבא שלך בשבי? לקחו 300 איש לקחו מהרתיקה. ואבא שלך היה חייל? לא, לא. אבל כל הצעירים היה בתור צעיר, אז לקחו אותו. אני רוצה לחזור קצת לערכים שאתה דיברת עליו. עכשיו, בהסתכלות אחורה, כשאתה מסתכל על הילדות שלך, היה משהו בזה שגדלת ספציפית פה בעיר העתיקה? כי הרבה מה... אני אשאל את זה אחרת. הרבה מהערכים שאתה מדבר עליהם הם ערכים יהודיים. האם לדעתך הייתה איזשהו מקום או משהו השתנה בגלל שחיית ספציפית פה? ואם כן, מה? פה גרתי פה בגלל שההורים גרו פה. הסבא שלי היה גר פה. והיה לנו פה בית הכנסת ספרת ישראל, ואנחנו שייכים לחסידות הזאת. אז הסבא רצה את בית הכנסת הזאת. אבל אני מתכוונת, האם היו ערכים שאתה רכשת לדעתך, עכשיו שאתה מסתכל אחורה, אומר, אתה יודע מה... מה שרכשתי אני... מעיר עתיקה מיוחד? כן, שאם הייתי גא אולי בעיר החדשה, הייתי לומד את זה קצת אחרת, אבל בגלל שזה היה... לא, פה... לא, מי שגא בבתי הונגרים ומאה שערים היה אותו הדבר, אותו הדבר. אנחנו היינו בצפת. מצפת הגענו לחברון. אז הייתה מאומה בחברון, אז חזרו פה לעיר עתיקה. ואת יודעת איך חיינו? באותו חדר, הסבא והסבתא. והחדר, חצי חדר עשינו בילון. חצי חדר השני ההורים עם הילדים. איפה יש לדבר כזה, עניות כזאת? לא יאומן איך ש... אני משחזר היום איך, אני לא יודע. אתה יכול לקחת אותו לראות את הבית? אבל לנחה בבית, ראיתי את זה. אבל איפה שזה היה? בוא נראה. אבל לפני זה, אתה רוצה אולי לקח דקה, לעלות לראות איפה הייתה הישיבה? אני חושב שסגור פה, סגור פה. בוא נראה, אולי לפחות מבחוץ. ותורים יש דרך לפתוח, זה בית כנסת מנחם ציון. אמת היא? כן. ואין מישהו? אמת היא, אני יודעת איך. מה? תשאלי ככה, תשאלי את ענת. החדר שלנו היה פה למעלה, אני אוכל. אני תגידה שיש רב. מנחם מקום. כן. פה למעלה, פה. לא משנה. לא משנה. מאיפה הייתה הכניסה? לי זכור שהיה מדרגות בחוץ. כך זכור לי. ועכשיו אני לא רואה את המדרגות. וגם כבעיה, היה חיבור בין פה לפה. כי הביטור ילדים היינו משחקים בפנים בחצר הזה. היינו יודעים, משחקים, היינו נעשים לבית הכנסת, לחובה. איזה משחקים הייתם משחקים? אלם סלם, אז חיכנו. מה זה? עם חצי תפוח, עם הכלב, וככה. לא היה לנו כדור אפילו. מה היה לנו לשחק? רציתי אופנה בביטור ילד. מאיפה? החברים שלך היו אופניים? לא. היה לי מישהו שכן בקטמו, ביקשתי ממנו, לא רצה לתת. לא היה לי מה להוציא את המרץ בתור ילדות. בגלל זה אני מודה לקדוש ברוך שיצאתי ככה. לא גנב, לא שודד. אז איך בכל מקרה הילדים היו מוציא? אתה ספציפית היית מוציא את המרץ? במשחק, רקדנו, עלינו למעלה, נתתי ריצה כזאת, הוצאתי קצת את המרץ. לא, או שמנו מקלות ורק עברנו את ה... אז זה היה כל פעם עוד קצת, עוד קצת. לא היה לי, אפילו גולות לא היה לי. לא היה לנו, היינו מאוד מאוד עניים. לא היה לי מה להוציא את המרץ. אפילו במצווה, במצווה עשו לי בבית. הביאו מיין, שוב, זה היה במצווה. לא אולם, לא מתנות, לא שום דבר. זה היה פה בירתיקה? לא, כבר היה בקטמה. אני רוצה קצת להתמקד על מה שהיה פה, החדר. איזה שעות, כאילו מה היה הלוח זמנים שלכם? מהבוקר, מתשע. מתשע עד חמש. בצהריים, לפעמים כן חילקו ארוחת צהריים, לפעמים לא. הלכתי הביתה לקחת שתי פרוסות, אם היה. אם לא היה, אז לא. בצהריים? איפה אכלתם? לפעמים נתנו פה. אבל אם לא, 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 לא היה פה.
אבל זה כן מה שהחדירו בנו ההורים כל החיים, את האמונה בביטחון ושמחת חיים. לשמוח אפילו במה שאין לי. זה החדירו לנו עד היום. וזה מחדירים לילדים, לנכדים, להמשיך את השרשרת הזהב. וזה קיבלנו, וברוך השם ממשיכים הלאה. הסיפור שקרה עם הרב שהרגו אותו, זה קרה פה? פה, לא, באיפה שהוא היה גם. אז בוא נלך לשם. נראה אם זה עוד קיים. או אם יש מקום אחר שאתה רוצה ללכת. בוא נראה, נראה. מה שלום בכם? How are you? Yeah. How are you? How are you feeling? You living in? I just came for a few days. What place? Old city, at a hostel. Oh. I want to ask a question. No. About Moshiach. No. About Moshiach. Moshiach is not your problem. He will come. Not your Moshiach is coming. Your problem to put you Jewish? I know, but maybe I will. Okay. God bless you. How will you recognize him? Don't worry. Oh, no. Paltem. Huh? Aus gebeten? Ja, sei stark. Wo ist jetzt gebeten? Da habe ich da reden. Oh mein Gott. Ein Video kam ja jetzt mit Mobile Leila, der Kabel Brachot. Und das Gehab Pratit. Wow. Also, Marz, der Maschi Bekaschte, Maschem, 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 להחדיר את האמונה ששידוכים שייך לבוא יראה אותו. תיתן לי לעבור אותך מאחור. נראה אם נוכל ללכת פה. אני עוברת אותך? כן, מלא מפה. פה גם כן, פה היה ישיבת המקובלים שם. איזה ישיבה? המקובלים. בתור ילד הייתי עולה, כי ביום חמישי בלילה בדרך כלל היו ירנים פה כל הלילה, ובחצות היו מחלקים בייגלה וקפה. חיכיתי לבייגלה והקפה, שיתנו לי. מי היה מחלק? שמע שהיה מחלק. אם היה שמש לא טוב, היה מועלת לרב הביתה. והיה לכם איזשהו קשר עם הבית, ישיבה של המקובלים? לא, הייתי ילד, מה זה קשר היה לי. אבל אהבתי לראות את המבוגרים שם, את הזקנים, את ההתרת פנים שלהם, זה מה שמשך לי כל שנות חיי. בואו נראה לכם פה הנה הרחוב הזה, הרחוב המקובלי, את רואה? אה, כן. בתור ילד היה נראה כל רחוב, היה מאוד רחב. פה היום אנחנו רואים את זה מצומצמים. פה זה היה בית הכנסת, תפארת ישראל. למשל פה היה זכור לי שהיו משחקים, מקום ענק, עכשיו את רואה את זה מצומצם. את רואה פה את בית הכנסת. תפארת ישראל, על שם הרבי מרוז'ין, ופה זה הכניסה. מי זה היה הרבי מרוז'ין? כבוד הרב, מי זה היה הרבי מרוז'ין? אתה יכול לתאר לי אותו? היה בעל שם טוב הקדוש, שהוא היה הרבי הראשון של החסידות. הבעל שם טוב הקדוש היה לו תלמיד המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ', הוא המשיך את השרשרת של החסידות,
היה לו בן רב אברהם המלאך, קראו לו. רב אברהם המלאך היה לו בן רב שולם שכנה. רב שולם שכנה היה לו בן רב ישראל מרוז'ין, שבתור ילד כבר ראו עליו גדלות. רב ישראל מרוז'ין היה לו 6 בנים. אחד היה אדמור מסדיגורה, שטפנשט, סיאטן, היה לו 6 ילדים, צ'ורטקוב. הרבי מרוז'ין שלח כסף לבנות לו בית הכנסת פה בעיר עתיקה. למה? כי הוא עשה חלק פה בירושלים. והוא שלח את הכסף והיה לו חסיד שקראו לו רב ניסנבק. בבית הכנסת בסוף קרא לו על שם רב ניסנבק, ניסנבק שול, כך קראו לו את זה. אבל זה היה הכסף מהרבי מרוז'ין. פה היה בית הכנסת, היה מקווה, היה בית הכנסת מפואר, מפואר. בתוך הבית הכנסת היה משהו מיוחד. עזרת נשים למעלה, והיו עושים את החופות על הגג של בית הכנסת, בזה שזה יהיה ממול מקום בית המקדש. החופה של ההורים שלי היו פה למעלה, בחצר לחצר. כך סיפרו לי, אני לא הייתי בחופה, אבל סיפרו לי שפה הייתה החופה שלהם. והסעודה הייתה אחר כך בבית, היה בקושי מניין שבאו להשתתף בחתונה הזאת. ומהחתונה הזאת יצאה שרשרת יפה מאוד. ברוך השם, אבא שלי היה חי היום, היה לו, אני חושב, כ-800-900 נכדים ונינים. בלי עין הרע. כן, בלי עין הרע, ברוך השם. הורידו לשם. אז השפירו, בלי עין הרע, אישור משפחה יפה, ומי הסבל שסבלנו, יצאנו ברוך השם מרוממים. הורידו לשם. אתה בתור ילד התפללת פה? כן, בטח, אני זוכר את זה כמו עכשיו. אז תתאר לי קצת, כאילו תיקח אותנו כדי שאנחנו נוכל לראות מה אתה רואה בעין שלך בתור ילד. אמרתי, פה לא רואים שום לבד, נחרב, מקווים שעכשיו הולכים לנות את זה מחדש, כמו אחו ובנו עכשיו, הולכים פה עכשיו לדבר. אבל אם... אמן זוכר בתור ילד פה, בתור ילד אבא לקח אותי לתפילה, אבל באמצע קריאת התורה שיחקנו פה, בחוץ, פה היה משחקים שלנו. כן, זה מה שהיה. אבל זוכר את החזן, רב מוישה חזן היה יהודי שהוא נתן תפילה בהתרוממות גדולה מאוד. אתה זוכר את הנוסח? בטח. אתה יכול אולי לתת לנו קצת? עד היום נוסח של ראש השנה, כיפור, חגים. הוא היה נותן צעקה כתר, ייתנו לך, השם אלוקינו, היה נותן צעקה כתר. השמשות הזדעזעו מהצעקה הזאת. ובזמן שהוא התפלל, מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו, אז הוא לא היה יכול להמשיך מתרגשות. זה היה יהודי רב מוישה חזן, קראו לו. שהיה אדם ירי שמיים, לב נשבר ונתקל. לראות את היהודי הזה, מה אתם צריכים לראות? הוא ביקש שיקברו אותו עם הבגד שהוא פלל. למה? הוא אמר שלא היה לו שום פניות בתפילה, רק למענו יתברך. זה היה היהודי הזה. ואני זוכר את הצורות של האנשים שישבו בבית הכנסת. כל אחד עם הסגנון שלו, עם הצורה שלו, עם החמימות לתפילה. זה מה שאני זוכר. מה למשל? כשאתה אומר כל אחד עם הצורה שלו, תתן לי דוגמה. כל אחד היה לו את הפינה. אחד מה שהדוגמה היה מתנענה חזק בתפילה. אחד היה בשקט, לנוע, רק. כל אחד היה לו את התכונות שלו. ואבא שלך? שקט מוחלט. לפעמים היה מתרומם, היה מוציא את זה החוצה. כל אחד יש לו את התכונות הפנימיות. אם אתה יכול בבקשה להגיד פשוט במשפט מלא, כדי שאם לא שומעים אותי, אבא שלי היה, איך אבא שלך היה מתפלל? האבא שלי תמיד היה מתפלל בשקט ובנחת. אבל היה לו זמנים שהיה יוצא החוצה. אז ראו את זה שהוא התרומם. הוציא את ההתלהבות שלו. וכל אחד... זה היה פה בית הכנסת, רוז'ין זה חסידות שקטה, רגועה. אומרים שהאש הוא רק בפנים. מה זה אומר בשבילך כשאתה אומר את זה? מה המובן שזה שהאש הוא בפנים? מה זה אומר? לא, לכל אחד יש לו חמימות. אז החמימות, למשל דוגמה, יש חברים. או אני אתן לדוגמה, שבאים אליי, מביאים לי ילדים. אז אני אומר להורים, אתם מנשקים את הילדים יותר מדי, ונכנס לו הפינוק. בגלל זה הוא בכיין, בגלל זה הוא עקשן. אז לי אין את האהבה לילד. אז אני מתאפק. כל נשיקה עולה כסף.
לא מנשקים מעשרות נשיקות. זה נקרא אותו הדבר, ביני לבין כהני, אותו הדבר. יש עניין שאני לא מוציא החוצה, אני פנימית. יש עניין, אני כן מוציא החוצה. זה נקרא אהבה, יש אהבה פנימית ויש אהבה חיצונית. האהבה הפנימית מביאה את אהבה החיצונית. ויש רק אהבה חיצונית וזה לא שווה שום דבר. בגלל זה יש כל כך הרבה גירושים. בתור ילד, כשהרגשת את האהבה של אבא שלך, כן. זה הדברים שאתם דיברתם עליו, מה שאתה עכשיו מתאר, או זה הדבר שהבנת אחר כך? ואחר כך הבנתי. ובתור ילד, איך הרגשת עם זה? עם אמרת, בתור, לא, זה שאני עומד היום פה ככה, לא היה לי שום דבר בתור ילד. לא היה אפילו האהבה הזאת להראות לי שאוהבים אותי. ולא היה. היו עניים, והם רחמו עלינו. אין לי מיטה לשון. אין לי חורי במה להתכסות, כל כך קר לי, אין לי במה להתכסות. כשאני אומר לאמא, אני רעב, אני רוצה לאכול, אז תלך לישון, לא תהיה רעב. אז היא יכולה לתת לי אהבה עכשיו? תגיד, מה, היא תנשק אותי עכשיו? אם אני צריך לאכול. בגלל זה לא היה לנו בתור ילדות, כי היה רק סבל. אבל ברוך השם, שהבורא נתן לי את השכל, שאני כן אתן לילדים שלי את האהבה, את הנכדים, את הנינים. בדרך כלל, אם אדם לא קיבל את זה, הוא לא נותן. לי לא נתנו לי כדי שירגישו מה כן צריכים לתת. ומה עם הקשר שלך עם האחים? עם האחים? אני האחי הגדול בבית. כן, אנחנו 10 אחים ואחיות. תמיד רבנו בבית. כשבאים אחד, אומר לי, הילדים שלך רבים, אמרת, מה, הם לא נורמליים? בטח שצריכים לריב. ילדים רבים, מה יש לעשות בבית? אבל נורמלי גם כן, הרדרנו לא להרים יד, ולא להוציא מהפה שום כללה, שום נבול פה. וזה מה, זה מה שצריכים לעשות. אולי תיקח אותנו בתוך הבית כנסת ותראה לנו איך היה מסודר במה שאתה זוכר. בבקשה. פה אין מסודר, הנה, הורידו את המסודר פה. פה למטה היה המקווה, אתם רואים? אתם רואים פה מקווה. מי היה הולך למקווה הזה? מקווה שהיה טוב לי פה, כל יום היה מקווה. אחד היה חם, אחד היה קר. באמת? כן. אז אתה זוכר, אני זוכר את זה, כן, בתור ילד. מתי הייתם הולכים? אבא שלקח אותי בערב שבת, כי פשוט בבית לא היה איפה להתרחץ, לא היה שום דבר. אז אתה יכול להגיד עוד פעם את מה היה שם? פה היה מקווה חם. מה פה? שחיממו את זה ממצים. כן? ופה היה כאן מקווה קרה. ומתי החליפו את המים זה אני לא יודע, כי תמיד שיצא לנו מהמקווה הרגישו את הריח של המים. כן? כי פעם לא היו להחליף. אתם הייתם הולכים כקבוצה, לבד, איך זה היה? כמו היום, כל בוקר הולכים למקווה אנשים. אני הולך כל בוקר. לי יש היום מקווה פרטית בבית. אבל כל בית הכנסת שם מקווה. אבל אני מתכוונת פה. פה. הייתם הולכים כאילו כל הבנים ביחד, חברים, לא היה לי מבנים. סך הכל אבא לקח אותי כי הילדים עוד היו קטנים. אבל פה היה בית הכנסת, היה במה גדולה פה. ארון הקודש היה בסוף. היה ענק, כל כך יפה, ציורים היה בבית הכנסת, היה הרבה צחוק בת. הוא היה מצייר, אז הוא צייר ציורים, משהו מיוחד. מי זה היה? רבי צחוק בק. הוא נפטר לא לפני כמה, ויש לו ציורים שלו, הם רוצים לראות, יש בית הכנסת במאה שערים, אפשר לראות שם ציורים. כן, ופה היה שולחנות, כיסאות, ופה היה חדר, חדר צדדי, פה היו עושים את הסעודות, סעודת מלווה מלכה, סעודת סעוד של, סעודה שלישית, היה פה את החדר הזה, כי בתוך הכנסת לא עשו סעודות. מה, בכל יום היה? לא, בשבתות. אני מתכוונת, כל שבת הייתה מלווה? היה קידוש, כן, בטח. אז היה פה חדר, אני זוכר את החדר, אני זוכר את הכניסה, ופה היה החדר. שם הייתה עזרת נשים, למעלה היה עזרת נשים, אנשים היו מפלות למעלה. לא, טוב, נחרב הכל. אמא שלך הייתה באה לבית כנסת? מה? האמא לא הייתה באה, היה לה ילדים קטנים בבית. אצלנו הולכים לבית הכנסת אחרי שכבר מחתנים את הילדים.
הולכים לבית הכנסת. זה שהילדים גדולים, האישה אין לה חובה ללכת לבית הכנסת. בחוץ לארץ הם כן הולכות לנשים, ככה נוהגים שם, אבל פה לא, בארץ לא. צריכה להכין, להכין צ'ונט, קוגל, ודברים הטובים. אז מה באמת פה, אם אתה יכול לתאר לי שבת רגיל, מה היה קורה פה? בשבת, שבת רגיל, מה פה שהיה קורה? באו להתפלל, להתפלל לקריאת התורה, הוא הוציא את הספר תורה, לקרוא בתורה. ופה לא היו רבנים מיוחדים שהיו נותנים דרשות, הרצאות. היה עמך, כולם ביחד, אחרי שבת, שבת שלום, שבת שלום, אחרו הביתה. ומתי היה הקידוש? אחרי התפילה. אם אתה יכול לצא? אחרי התפילה, גמרו את התפילה, היה פה עוגיות, קוגל, וקידוש, אחד עשה קידוש, והוא הוציא את כולם, וכולם אכלו ושתו, והלכו הביתה. ואחר כך הגיעו חזרה לתפילת המנחה, ואחרי תפילת המנחה היה סעודה שלישית, עוד פעם פה בחדר הזה. וסעודה בלב המלכה, בדרך כלל האבא שלי היה מנהיג זה. כי בסעודה בלב המלכה זה נהוג לספר סיפורי צדיקים. הוא היה יודע הרבה סיפורים צדיקים, אז כולם נהנו לשמוע ממנו את הסיפורים. עד היום אנשים זוכרים את הסיפורים שלו. יש לך איזה סיפור של צדיקים שאבא שלך? בטח, זה סיפר הרבה, הרבה סיפורים. אז אולי... הוא התחיל עם הבעל שם טוב, תלמידי הבעל שם טוב. מה שהיה הזכרה השבוע על הצדיק הזה, היה מספר סיפור על הצדיק הזה. וזה היה, זה היה המנהג שלו. הוא סיפר שהרבי מושלי פעם ראה שני ערבים, שני גויים מנשקים אחד את השני, ואחד אומר לשני, אני אוהב אותך. אז בא, השני אמר לו, זה לא נכון. אם אתה אוהב אותי, מה אתה מרגיש, מה חסר לי? אז הרבי רבי משלים אמר, זה נקרא אהבת ישראל. לאהוב יהודי ולהרגיש מה חסר לו. זה נקרא אהבה. אם אתה לא מרגיש מה חסר לי, אתה לא אוהב אותי. אחד מהסיפורים שהוא סיפר. מהרבי רבי משלים מססוף, קראו לו בעל אוהב ישראל. הוא ראה יהודי אוכל. אוי, אני רואה, כך נהנה לראות. כן אתה לידיים, לא יודעת, אבל היהודי אוכל. אהב לראות יהודי אוכל. אבל מהסיפור הזה, שמישהו שומע את הסיפור, אז מתחיל כן איתו לידיים. לפני האוכל. אז פה היה בית הכנסת, פה נראה לכם איפה שהרבי שלי היה גם. נראה אם הם רואים את זה. לפני שאנחנו הולכים, אבל מי היה מתפלל פה? מי היו מתפללים? אנשי ירושלים, הפירוש, חסידי ירושין. בטח. זה רק חסידים? בדרך כלל פה התפללו רק חסידים. כי ליטאים היה ביניהם בית הכנסת אחרת. איזה? היה הרבה בית הכנסת פה, הרבה. רמב"ן יש פה, והיה בית, בבתי מחסי היה בית הכנסת, היו הרבה בית הכנסיות. כן. הרמב"ן ידוע על זה אז? יש בית הכנסת רמב"ן על יד החובה. כן, ואז ידעתם שיש את הבית הכנסת הזה? בטח. ידענו הכל, בתור ילד, מה עשינו פה? רצנו פה, רצנו שם. בפרט בראש חודש, למדו רק חצי יום, אז חצי יום השנייה, אנחנו מסובבים בו. אבל בית כנסת הרמב"ן היה פתוח אז? אז, כן. תמיד היה פתוח. והחוב, כאילו, גם וגם. כן. אני יכול רגע, אני רוצה לצלם אותך, עומד פה רק ומסתכל, אני מרחוק, שנראה כאילו הבית כנסת. לפני זה אני פשוט צריכה פשוט את המשפט הזה, אם אתה יכול להגיד, כאילו במשפט מלא. מה? שאנחנו ידענו על בית כנסת רמב"ן. ידענו על כל הבית הכנסת, אבל מה שאנחנו קשורים היו בבית הכנסת תפארת ישראל, כי האבא והסבא היו מתפללים פה. אז המקום שאדם הוא קשור, אז הוא יודע יותר טוב מה שמקומות שלא היה קשורים. מתפלל לא הלכתי לאף פעם, רק תפילת מוסף, ירדנו בכותל המערבי, שם התפללנו מוסף, כל שבת, בדרך כלל כל שבת, לא רחוק מכל הכותל. והסבא היה הולך כמעט כל יום, בפרט בשבת אחרי הצהריים, אמר שזה עד רצון גדול, אז היה עוד יורד להתפלל בבית הכנסת. איזה בית כנסת? היה יורד בכותל המערבי להתפלל בשבת אחרי הצהריים, סעודה שלישית. זה היה נוהג. והבית הכנסת הזה היה מפואר מאוד, אני זוכר את רב שלמה מסעדי גור, שבאנו לפה, אז הוא התפרץ בבכי שורת החורבן הזאת, כי הוא היה בזמן שבנוי את זה. הוא ראה אחר כך את החורבן, אז הוא התפרץ בבכי, לא יוכל לעצור אותו. באיזה שנה הם בנו את זה? בנו את זה בזמן של הרבי מרישי ששלח את הכסף, הרבי מסעדי גור, 150 שנה.
שבנו את זה. סבא שלך אולי היה מעורב בזה או זה היה... לא, לא, סבא כבר היה אחר כך, הוא היה בצפת, בחברון, הוא היה אחר כך. אבל הם היום הראשונים המתפללים פה. בואו נראה לכם את ה... נלך עכשיו שם, כן. בוא תראי, איך היה נראה בית הכנסת, אה? תראה איזה פאר. לא, אז ככה היה פה, בית הכנסת פה, ככה הייתה נראה. אתה רואה מה זה? ופה היינו עכשיו באמצע. ומה שאמרת לך, פה על הגג, היו עושים את החופות. אתה זוכר איזה מסיבה שעשו שם עליו? איזה טקס? לא, אתה כמעט לא... לא לקחו אותי גם כן, הם היו לוקחים אותי, אני זוכר. בדרך כלל החופות היו בערב שבת. אתה זוכר אולי הברי... אוקיי, בוא נדבר רק פה. כן, בריטה אני זוכר. כן, בריטה הייתה אני זוכר. מה היה? באו אחרי התפילה, עשו את הברית, ולא הייתה סעודה, לא היה שום דבר. יכול להיות שהיה, אבל לא נתנו לי לאכול. כן. שלום. בואו נראה לכם את המקום. שלום. שלום, שלום. שלום, מוי שלה. יאו, וזה עצה. אגיד מור, אגיד תור, וזה עצה. פריידיון. יאו. בוא נלך. אל בסדר. פיין, תריבש. ברוך השם לפה, תריבש של אופן ביתר. ואנגיד סירס. פיין, זה אגי בן, שתקול כזה. זה טלפון, אתם רואים, הטלפון רק לילדים שלי. כן. רק להם יש זכות, כי בלי עין הרע כל אחד יש את הבעיות שלו. אם אני אתן זה לכולם, אז לא יספיקו. יום מויש. איפה אני אלך קודם? פינף דרייזים, זה כפינף. הרי, פינף דרייזים, זה כפינף זקס. יו, קול תודה גזנט. לא זוכר פה או בסמטה הזאת, בואו נראה את הסמטה הזאת, אולי זה פה. נראה לכם בדיוק. פה יש סמטה, אין. כן, פה. כן, בואו זה הסמטה, אני זוכר. את הסמטה הזאת, אני זוכר את זה כמו עכשיו. פה היה חדר ספרדי. הרבי שלהם היה, קראו לו חכם יונה. פה זה היה. היה לך איזשהו קשר עם החדר הזה? מה? הייתם עושים דברים ביחד, השני חדרים? שיחקנו קצת ביחד, כן, היה משחקים. איפה הייתם משחקים? פה זכרו לאיך שהרגו יהודים, והיהודים שכבו פה על הרצפה בתור ילד. וקברו אותם פה. פה קברו את כל היהודים, קברו אותם פה.
או, הנה, את רואה, או. קרב הגיבורים. פה קברו אותם אחד על השני. ואני זוכר בתור ילד. אתה זוכר את הקבורה מצוות? כן, זכרתי איך שקברו. אני הייתי ילד. ראיתי אם היה שאל בספרינוביץ', אני זוכר את זה, וכאן אדום פה היה שוכב על הרצפה. הוא היה חייל. מישהו שידע, הכרת? הכרתי אותו, כן. אני זוכר את זה בכמו עכשיו, שאיך שקרב פה. פה, את העצים האלו, אני זוכר כמו עכשיו, עוד היו עצים עד היום. העצים האלו, כי למה? כי היינו, פה הייתה גרה סעדה. סעדה הייתה אישה תימניה שהתחבאו אליה בבית שלה, במלחמת השחרור, והיה ל"ג בעומר. אמרתי, מה זה ל"ג בעומר? לא לעשות מדורה? אז הלכתי לחוס עצים, בוא תראו את החצר שם, הכנסתי העצים, התחלנו לקרות בר יחויה. התחילו לזרוק עלינו פגזים, אחד אחרי השני. איך שיצאנו, בנס יצאנו משם. סעדה, חסר של סעדה, אני חושב, רגע, ומי הייתה? מה? מי או. הייתה בשבילך? היא לא הייתה, לא, פה היה, או. זה היה מקום מחסה שהתחבאו. פה מקום שאפשר להתחבות פה. אז כולנו, כל המשפחה, באו אליה. כן. זה היה בשביל מחבור בזמן מלחמה? מחבור, כן, זרקו, לא זרקו פגזים, זרקו כל הדברים. אתה זוכר איך ידעתם על זה? איך ידעתם לבוא אליה? מה? איך ידעתם לבוא אליה? איך זה הסתדר? אמרו לנו שפה זה מקום, כי היה בית הכנסת למעלה, בית הכנסת של חיים. אז היא הייתה גרה מתחת לבית הכנסת. אמרו לאבא, פה מקום מחסה והיא מוכנה לקבל אותנו. אז התחבאנו. כמה זמן זה היה? ופה זה היה בתי מחסה. רגע, לפני בתי מחסה, כמה זמן? היה בזמן, תפשי, כמה זמן היינו אצלה? כמה ימים. כמה כמחת, כמה ל"ג בעומר יצאנו כבר. פה הייתה בתי מחסה. אתם רואים, פה אני זוכר את הכניסה. והייתה חצר גדולה פה. פה היו גרים, אני זוכר מי שהיה גר פה. לא זוכר, פה היה גר, הרבה רבנים היו גרים פה, אבל הבניין של הרבי שלי, לא זוכר אם זה היה פה, או שפה היה עוד בית, עוד בניין, והחיבו את זה. זה אני לא זוכר. לא, זה לא היה פה. פה הייתה פה עוד בניין. והבניין הזה, היו גרים שכנים, כמעט בטוח. אז מה... רבן וולף חשן, יגוון דו נוח הבניין. היה פה עוד בניין שהחיבו את זה. אבל מה שאתה לא זוכר, מה ששמעת, כי לא. פה היה גר רב דוד יונגר, אז היה פה למעלה, רב מינצברג. סלוטניק. כן, זה אני זוכר, אבל לא זכור. חווי, הבניין. הורידו את הבניין. אז פה אין את המקום הזה, כי זכור לי שפה היה עוד בניין, כי אני הייתי בזמן בשעת מעשה. שרגו אותו עם הבת שלו. מלכחי, אה? מלכחי, היא הייתה שבועיים לפני החתונה. אתה יודע מי הייתה צריכה להתחתן? פנחס המבורגר. פנחס שעכשיו נפטר, כן, הוא היה החתן שלה. אבל הוא צעק, אני זוכר כמו עכשיו, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם יחול. יצא נשמע טוב. ואחר כך היא צעקה, הצילו, הצילו. אז ירו עליה גם כן. והיא צעקה, שמע ישראל השם, יצא נשמע טוב. כן. גם נפטרה. כן, גם נפטרה. עכשיו, מי האנשים שאתה מדבר עליהם? מה? האבא של הרבי שלי במשך חיים חש. קראו לו רבן וולף. ברם וולף חשב. אתה יכול, עכשיו שאנחנו פה, אנחנו רואים את זה, אם אתה יכול לספר לי, מה אתה עשית בבית של הרב שלך? אמרתי, למדנו אצלו. לא רצה כבר ללכת לשם,
אז הוא בא, אז כל הילדים באו אליו הביתה. למה לא רציתם ללכת לשם? הוא אמר לנו. למה? הוא לא רצה להפריע את הסדר שלו, הוא עשה חסד שהוא למד איתנו. אז הוא למד איתנו חומש, בחומש ויקרא, אני זוכר. ולפעמים מי הייתה שומרת עלינו, הבת הזאת. מתי הסיפור הזה קרה? אתה זוכר באיזה שנה זה היה? תפשיחית, 48, כן, זה אני זוכר. ובין כמה אתה היית? לפני שבע. אז מה, בדיוק... איך ישבתם כולכם בבית, אם אתה יכול לתאר? בשולחן אחד. שולחן אחד וכיסאות, והרבי ישב מלמעלה. היה לו חדר, זה היה סלון נקרא, והיה חדר צדדי, חדר השינה. ושם הרגו אותו. ומה קרה? תתאר לי כי... הם באו, אגידו. שמעתי שהיה... שהרגו איזה קצין אנגלי, אז הם היו כעסו, מי... אז הוציאו את הכעס עליו. לא היה מגיע לו שום דבר. יכול להיות שמה היה הפתוח הדלת, והיו נכנסים, אבל הוא סגר להם הדלת, עם מנעול, ופרצו את הדלת בחוזקה. אבל למה דווקא אליו? אני לא יודע, זה היה בדיוק פה. את שואלת אותי שאלות מה שהיה בתור ילד. ואתה זוכר אם זה, מי היה, מי נכנס? מי היו האנשים האלה? היה ערבים? לא, היה לא מאנגליה, אני זוכר את הערבות, זה, כן. אם אתה יכול להגיד במשפט שלם, האנשים שנכנסו היו אנגלים, כאילו... היו אנגלים. פשוט במשפט שלם שלך. היו אנגלים, כמה אנגלים, היו שלושה אנגלים. שמו את הסטן והתחילו לראות עליו. למה לא עברו אותנו? זה אני לא יודע, זה שמרה עליונה מלמעלה ששמרו עליהם. לא היינו ילדים, מי היה אומר להם מה לעשות? וברוך השם, השם הציל אותנו. מה עוד אתה זוכר מה... זהו, הסיפור מזה, כבר כמה ימים אחרי זה לא זכרתי, כי אבא שלי אמר לי ששכחת הכל. אז מפחד שהיינו אז. אחר כך יצאנו מעיר עתיקה, את מה שאני זוכר, באנו לקטמון, ומה שעברנו, ואבא היה בשבי בעבר ירדן, הוא שלח תמונות אחר כך, מכתבים, שהוא חי, והוא רצה לדעת מה המצב שלנו. וברוך השם, אחר כך הוא סבל כל שנות חייו, אבא מעבר ירדן. סבל על רמטיז, מהכאבים שהוא קיבל מכות שם, סבל. ונפטר שהיה בגיל 72 וחשבו שהוא כבר למעלה מ-90. היה נראה זקן מאוד. וברוך השם, סוף כל סוף הקמנו משפחה יפה. ממשיכים את השרשרת הזהב. ונמשיך הלאה. והשם יעזור שתצליחו עם לב שמח. יש לך עוד קצת זמן בשביל... לא, אז יש כמה דברים ש... אני נתת לכם דמן הזה בשבילי, תגיד לך, בואי תשבי בבית ותראי את הטלפונים כמה דברים. אני בטוח. אשתי אומרת לי שאין הכוח. אז בואי נשאל כמה דברים מסודרים על המשפחה, פשוט שיהיה לנו... כן. זה מקום טוב, אפשר לעשות את זה? כן, כמקום טוב. לא, התכוונתי מבחינת...